באותו רגע עכשיו הרימון על הראש שלי, המחסנית על הראש שלי והקלצ'ניקוב, ואיך קוראים לה? טילאו, היה מול הראש שלי. אמרתי לו, תקשיב, אתה דיבר בזה, תדבר קצת מתוק שלא, שתרגיש טוב. אמרתי לו, תקשיב, אתה חיוור וזה, תאכל קצת מתוק שלא, שתרגיש טוב. אתם רוצים לשתות, אתם רוצים לאכול עוד, אתם מאוד רעבים וזה... בוא, אנחנו אחים. לא, אנחנו מושך אחוק. אנשים...